ברית המועצות, וכמובן שחקן הציר ארמידה סבוניס, בן 22 בסך הכל, 2 מטרים ו-18, שחקן השנה באירופה בכל משאל שלא תרצו, של העיתונאים, של השדרים, של השחקנים עצמם. אם כך, למכבי תל אביב מצפה ערב משחק. את הכדור הראשון, מקי קולט אותו. זהו, ג'ונסון עכשיו. ברקוביץ' מצליח לתקן את המסירה הלא טובה ועולה לזרוק, נחסם בחסימה נקייה לחוץ. יהיה די קשה עם השחקנים הגבוהים. מספר 11 סבוני, 2 מטרים 18 במרכז התמונה. הרועסי מנסה לחדור בכדור כמו שאני מחזיק כדור טניס. שיביליס. וקליאת איתור יפה מאוד של סבוניס לאחר מסירה של קרפיקס. 2-2, אנחנו דקה אחת בתוך המשחק. סבוניס חוסם נקי. הרוסים פתחו בשמירה אישית, הכדור לג'ונסון ודחיפת יד ארוכה של סבוניס כמובן, וסבוניס ממשיך את ההחטאה של צ'יביליס, ויש לסבוניס כבר 4 נקודות, כל הארבע של קבוצתו. קפיקס היה ראשון אל הכדור, עכשיו חומיצ'וס שולח את סבוניס, תראו את זה. ככה הבחור הזה שבר פעמיים את הסל בחימום לפני משחק עם נבחרת ישראל בקום בנורמנדיה באליפות אירופה. הרועס עם הכדור. 11-4. אני רואה שחן ליפין מתחמם כדי להיכנס. ברזיס, הרכז עם הכדור פנימה לסבוניס. עולה לו למעלה כמו ג'מבו. ג'אמצ'י עכשיו עם הכדור. סוחט עבירה מקורטינאית, איס. ברזיס. וסבוניס. וסבוניס מחטיא. הכדור של ליפין. סבוניס גדול עליו בשלושה מספרים. סבוניס פשוט עטף את ליפין שם כמו מעיל פרווה גדול. 10 נקודות לסבוניס. 28-18. הנה נוכל לראות את זה שוב. סבוניס עולה שם, אתה לא יכול לעשות כלום. ג'אמצ'י מחטיא, סבוניס על הכדור החוזר ושחרר אותו מהר מאוד. וזה הופך לסל, סל של חומיצ'וס, קרפיקאז. עכשיו קורטינאיטיס מקבל מסבוניס בחזרה כדי לכוון, וסבוניס מחכה שם והכדור שלו. לא, אלה רגעים לא טובים של מכבי תל אביב. 32 לז'אל גיריס, 18 למכבי, 7 דקות, 5 שניות, עכשיו 5. ג'ונסון צריך עוד נקודה אחת כדי להגיע ל-500 בגביע אירופה. סבוניס, קולה, מה עושים נגדו? 14 יש מה לסבוניס. 32-21, 6 דקות ו-20 להפסקה. דקות האחרונות של המחצית. 34-23. אצל קרים אבדול ג'אבר זה נקרא וב שחקים, תקראו לזה איך שתרצו אצל הבחור הזה, ארמידה סבוניס, הוא עושה מה שהוא רוצה. עכשיו מגיע לשלוש נקודות.
מכניס פנימה יפה מאוד את ג'ונסון, וזו הייתה חסימת הכדור השביעית של סבוניס, השמינית, התשיעית והעשירית. אוי, זה היה יפה. זה היה יפה. גם עם 2 מטרים ו-18, מגיעות לו שועות על 3 חסימות, בהתקפה אחת, פשוט שחקן יוצא מן הכלל. הנה אחת, הנה השנייה, והנה השלישית. מרווליוסו. ואי ג'ונסון יזרוק. 92-77. עוד 5 שניות, סבוניס! כמעט שובר את הסל. והשעון נעצר עכשיו, וזהו סיומו של המשחק, גבירותיי ורבותיי. 94 לז'לגיריס פובנה, 77 למכבי תל אביב. עוד מבט אחד אל העלייה העצומה של השחקן הגדול הזה, ארמידס סבוניס, שמסיים את המפגש הראשון במכבי תל אביב לבין אלופת ברית המועצות ז'לגיריס פובנה. כאמור, מחר ייפגשו השתיים למשחק גומלין כאן באולם פורה נציונל בבריסל.